אוקיי, okay, שלום לכולם. ישנה הבחנה שיכולה לעזור לנו לדעת האם אנחנו מונחים במקום שלנו, האם אנחנו צועדים בדרך הנכונה, האם אנחנו מגלים את הכוחות שלנו. ההבחנה הזאת היא בין שני מושגים יסודיים מאוד בספרות תורת הנפש היהודית, בספרות החסידות. וההבחנה היא בין להיות אדם פנימי לבין להיות אדם חיצוני. מה זה אומר להיות אדם פנימי? ומה זה אומר להיות אדם חיצוני? מה ההבדל ביניהם? נגיד כהקדמה, שאדם פנימי זו המטרה, זו התכלית. אדם פנימי נהנה ממנוחת הנפש, הוא לא נשלט, הוא מוצא את עצמו, יש לו בהירות, הוא יודע לאן הוא הולך. אדם חיצוני הרבה פעמים סובל, הוא לא מחובר, אין לו בהירות במה שהוא עושה. אדם חיצוני בספרות החסידות זה כמעט קללה. אדם פנימי זו המטרה, לשם צריך לשאוף. זה משתנה כל הזמן, אבל שם צריך לשאוף, זה הכיוון המרכזי. אז בואו נבין מה זה אדם פנימי, מהו אדם חיצוני, ואיך אנחנו יכולים לבצע את הטרנספורמציה הזאת. איך אפשר לשאוף מתוך הבנה של מהו אדם פנימי ומהו אדם חיצוני, איך אפשר לשאוף להיות אדם יותר פנימי בחיים שלנו. נתחיל אולי מאדם חיצוני. אדם חיצוני הוא אדם שנשלט על ידי הכוחות החיצוניים יותר בנפש שלו. זאת אומרת, הם הכוחות ששולטים בו. בסופו של דבר זה בא לידי ביטוי שהדברים החיצוניים, כמו דעת קהל, כמו מה שחושבים עליו, כמו איך שהוא צריך להיראות, כמו לחץ חברתי, כמו הרבה דברים אחרים שולטים לו בנפש, אבל בעצם זה לא שמישהו אחר שולט בו, אלא שהוא מתיר לכוחות נמוכים בנפש שלו לשלוט בו. מה הם אותם כוחות נמוכים? אולי זה הקדמונת קצרה. רגשות. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, הם מנוע של הנפש. תפקיד המנוע לחבר אותי, לחבר אותי לעולם. אלא מאי? הרגשות יוצרים תחושה של אני קיים, אני מרגיש, אני קיים. אני מרגיש משהו מסוים, הוא קיים. אם אני לא מרגיש משהו מסוים, הוא כרגע לא תופס עבורי מקום, הוא לא קיים עבורי. אלא מאי אמרנו? הצד, אני עושה את זה ממש בקצרה, הצד ה... בעייתי של רגשות או המסוכן זה כשהם הופכים להיות כאלה שאני כדי להרגיש כל הזמן זקוק לאישור לקיום שלי על ידי מישהו אחר. כל הזמן אנשים חיצוניים, דברים חיצוניים צריכים לאשר את הקיום שלי. צריכים לאשר את זה שאני בסדר, את זה שאני מרגיש. למשל, כל מי שמעלה איזה משהו לרשתות החברתיות, מרגיש מיד שהזמן היקר ביותר שהוא מבזבז זה לא על יצירת תוכן וערך אלא על ידי זה שהוא בודק על הזמן שהוא בודק רגע האם הצביעו לי לקחו לחצו לי לייק אהדו אותי או לא אהדו אותי מה קורה בזמן שהוא מצפה לאהדת הקהל ובמקום ללחוץ אפלואוד וללכת לישון הוא בעצם מה הוא מחכה. הוא מחכה שמישהו יאשר את הקיום שלו, את האיכות שלו. הוא נשלט באותו רגע על ידי מי שלחץ לו לייק, ועל ידי מי שלא לחץ לו לייק. הוא נשלט על ידי כוחות חיצוניים בנפש, לא על ידי כוחות העשייה שלו. זה נכון שמדי פעם צריך לבדוק איפה אני, מה אני, התוכן שלי עובר נכון, התוכן שלי לא עובר נכון, זה עניין אחר לחלוטין, מאשר להיות נשלט על ידי הכוחות החיצוניים בנפש. ניתן אולי עוד דוגמה כדי להבהיר על מה מדובר. למה הכוחות החיצוניים שולטים לי בנפש והופכים אותי לאדם חיצוני. הייתי אתמול בשיח מאוד מעניין של פרויקט 252, 252 פרויקט לזוגות, למציאת בן זוג. ולפניי, המרצה לפניי שאלה את המשתתפים, היו למעלה מ-500 משתתפים, מה הכי מפחיד אתכם בזוגיות? נדמה לי שזו השאלה, כי נכנסתי ממש ברגע האחרון, אבל הבנתי לפי התשובות. מה הכי מפחיד אתכם בזוגיות עתידית, בזוגיות אפשרית? ממה אתם מפחדים כשאתם באים לפגישה, לדייט? מה, מה, מה הכי מלחיץ אתכם? ו... כולם זרקו דברים אמיתיים, שבאמת מלחיצים, כמו אני מפחד שלא יקבלו את המשפחה שלי, שלא יקבלו אותי, שאני לא טוב מספיק, שפתאום יתגלה לי שבן הזוג שהתאהבתי בו ונקשרתי אליו, יש לו איזה בעיה רגשית כזאת או אחרת, שהוא אדם שמורכז בעצמו, שהוא בלאגניסט, שהוא לא סקרן מספיק. ומה הבעיה הגדולה? כשאני בא עם פחדים, עם הסטרס שלי, לתוך הדייט, אני לא באמת רואה את מי שמולי, דיברנו כמו עיניים דרך כוונות, כי מה שמכתיב לי את היותי אדם זו החיצוניות, זה הרגש הלא רצוי, זה החרדה, זה הסטרס, זה הפחד מה יהיה. אני מפספס את היכולת באמת לראות את האדם שמולי. אני עסוק בפחדים שלי. כל פעם שהפחדים שלי שולטים בי, אני הופך להיות אדם חיצוני, כי אני עסוק במה יקרה אם, בכל מיני מחשבות, שהן לא מחברות אותי למשהו פנימי יותר. מה זה המשהו הפנימי הזה? איך אדם, למה אדם פנימי לא נשלט על ידי הפחדים שלו, החרדה שלו, הסטרס שלו, הוא נשלט כשהוא חיצוני. כשהוא הופך להיות אדם פנימי הוא לא נשלט יותר. למה? כי מי הוא אדם פנימי? אדם פנימי הוא אדם שמה שמנהל אותו, המקום שאליו הוא מחובר זה הכוחות הפנימיים יותר בנפש. מהם מה הכוחות הפנימיים יותר בנפש? הם כוחות גבוהים יותר, כמו למשל, מה המטרה שלי? אדם חייב שתהיה לו מטרה בחיים. אם אין לו מטרה בחיים, מטרה, שליחות בכל רגע. אם אין מטרה, אתה הולך ונאבד. אנחנו מכירים את זה. ביום שאני קם ואין לי מטרה, אני לא יודע מה אני צריך לעשות, אז הכל כזה נמרח לי ואני לא עושה שום דבר. מאבד את כל היעילות שלי, היעילות שלי נחתכת בחצי, זה במקרה הטוב. אדם בלי מטרה, אדם בטבע שלו הוא מוכוון מטרה. מטרה היא לא התכלית חיים, אבל היא הדרך להשיג את תכלית חיים. היא הדרך לחיות. זאת אומרת, תכלית החיים זה לחיות באמת, זה להתרגש מהחיים, זה להורא רגשות נכונים. הדרך להתרגש מהחיים, לחיות, זה על ידי מטרה. בלי מטרה קשה לי לחיות. אדם פנימי מחובר למטרה שלו, הוא לא מחובר רק לחיצוניות, הוא מחובר למטרה שלו, ולכן כשיש לו מטרה, הוא לא יכול לתת לרגשות חיצוניים, נמוכים, לזה שהעולם עכשיו ישלוט לי במצב הרגשי שלי, הוא לא יכול לתת לזה מקום. למה? כי ברגע שהוא נותן לזה מקום, הוא מאבד את המטרה שלו. אם המטרה שלי היא להפיץ ידע בעולם, אם המטרה שלי היא לעשות טוב, המטרה שלי היא לגרום לאנשים לקבל את עצמם יותר, אם יש לי מטרה גבוהה, גבוהה יותר, ואני עכשיו עסוק במה חושבים עליי, ואיך העריכו את השיעור שלי, עלך המטרה הגבוהה, עלך היכולת שלי באמת לממש את המטרה שלי. למה? כי אני נשלט על ידי הכוחות החיצוניים. עוד כוחות פנימיים, למשל, גבוהים הם ביטחון, אמונה. אדם שמחובר לנקודת האמונה ונקודת הביטחון, אמונה וביטחון זה לא אותו דבר. שתי דרגות שונות בנפש, אבל שתיהן הן דרגות גבוהות יותר. כשאדם מחובר לדרגות הללו, אז זה הופך להיות אדם פנימי, כי הוא מחובר לכוחות יותר פנימיים בנפש, מאשר לכוחות החיצוניים. מה אנחנו מנסים להגיד? ככל שאדם מחובר יותר פנימה, לכוחות הגבוהים שלו, למשמעות שלו, לערך הפנימי שלו, למקומות הפנימיים שלו, למטרה שלו, הוא אדם... שיותר נהנה ממנוחת הנפש, הוא לא נשלט על ידי העולם והסביבה. כשאני יודע מה אני רוצה, אז לא כל אחד יכול לשנות לי את הסדר יום, לא כל אחד יכול להידחף לי ליום לי שלי, פשטות. זה, זה יורד לדברים הכי, הכי, הכי יומיומיים, הכי פשוטים. כשאני לא יודע מה אני רוצה, כל טלפון שנכנס סודק לי את הסדר יום שבניתי לעצמי. אדם פנימי. הוא אדם שמחובר לכוחות גבוהים יותר. אדם חיצוני, אדם שמחובר, שנשלט, שהחיים שלו מוכתבים על ידי כוחות חיצוניים יותר, ששורים עם העולם. איך אני עובר מלהיות אדם חיצוני, להיות אדם פנימי? יש כמה שלבים שצריך אחד להכיר, שאני נשלט עכשיו על ידי העולם החיצוני. העולם החיצוני מכתיב לי מי להתחתן, מה ללמוד, איזה רכב לנסוע, איך להתלבש. יש גבול. אני לא יכול להיות אדם פנימי באופן מושלם, אני לא יכול להיות אדם חיצוני. לתת לזה לשלוט בי באופן כל כך טוטאלי. שיש גבול למה שאני מוכן לתת לעולם. אוקיי, רציתם חולצה מכופתרת, קיבלתם, תרצו חליפה, אני אתן לכם חליפה. אבל אל תגזימו, לא לשלוט לי בכל דבר ועניין. השאיר לי קצת הייחודיות שלי, את החיבור הפנימי, והוא לא חיבור סתמי. הוא לא חיבור בגלל שאני רוצה להיות מיוחד, אלא בגלל שיש לי מטרה גבוהה יותר, שאני רוצה להשיג אותה. לזהות, איפה אני נשל הנקודה הזאת, הנקודות האלה תמיד חוזרות, בכל עבודה פנימית. לדעת, מה נכון, לבחור נכון, עד שאני לא משתכנע שלהיות אדם פנימי יועיל יותר בחיים, ונכון לי יותר, וזו מטרת חיי, עד שאני לא משתכנע בכך, לא יעזור שום דבר. אם אני חושב שהעולם צודק... אז לך עם העולם, העולם במרכאות כמובן, העולם זה, זה דעת הקהל, זה מה רוצים ממני בלי שאני מבין באמת למה אני עושה את הדבר הזה. אז לך עם העולם, תן לו לשלוט בך, תן לו לשלוט לך בנפש, מה אתה רוצה. זאת אומרת, עד שאני לא באמת מבין את הבעיה, מסכים איתה ומזדהה איתה, אין סיכוי לצמוח. ואז משם, אחרי שזיהיתי מה שולט בי, והבנתי, את ה, את ה, הבנתי ואפילו יותר מאשר הבנתי. ידוע לי עכשיו למה, מה הבעיה בלהיות אדם חיצוני ומה היתרון בלהיות אדם פנימי? הגיע רגע הבחירה. הבחירה היא המשימה הקשה ביותר. עכשיו עובדים, לבחור להיות אדם פנימי, משימה מתמדת, יומיומית. לבחור להיות אדם שמחובר לכוחות הפנימיים שלו יותר בנפש. אדם שלא נותן לכוחות החיצוניים פחד לעומת ביטחון, לשלוט בו. ואפשר להרחיב. פה בכל הנקודות של ההבדל בין פנימי לחיצוני, המטרה פה לסרטט את שני המונחים הללו בצורה מהירה ולהציב אותם על השולחן כדי לזכור לי תזכורת איפה, איפה אני רוצה לראות את עצמי. אני מזכיר לכולם התבוננות יומית, אנחנו משתדלים בכל יום להעלות התבוננות יומית בנושאים שקשורים לתורת הנפש היהודית. אם עוד לא נרשמתם, אתם מוזמנים להירשם לנו לערוץ, מאוד חשוב לנו, ואם בא לכם ממש, אתם מוזמנים גם לשתף, אם נראה לכם שזה יועיל למישהו, ולסמן לייק ולהשתמע בהתבוננות היומית הבאה.